שלום. שלום, חזי. איתי. מאיה. ולקטן שכך? מי? המתוק שלוקח לחזי את המעדק. תודה. אנחנו התחתנו לא מזמן וחשבנו על המשכנתא, אז מה הריבית אצלכם? חבר'ה, תסתכלו קדימה. אתם זוג עם ילד אחד, ואוטוטו... הוא כבר יודע שהולך להיות לו בראדר. מה? כשאנחנו מתכננים איתכם משכנתא, אנחנו רואים גם את מי שתהיו בעוד כמה שנים. בלעדי בלאומי למשכנתאות, שיטת השילובים. משכנתא בשביל מי שאתם היום, ובשביל מי שתהיו בעתיד. תזכרו, משכנתא לא לוקחים, משכנתא מתכננים. חגו כוכבית 3200. שלום. שבו בבקשה. תודה. מים? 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 בבקשה. בבקשה. תן על הג'יפ. תנקים שם בהייטק, אה? לא יודע, אני רק התחלתי. זאת הסיבה שאני מתעניין במשכנתא קטנה. חבר'ה, תסתכלו קדימה. אתם זוג, מרוויחים יפה. בטח עכשיו אחרי הבמה שבעלך קיבל. אני? כשאנחנו מתכננים איתכם משכנתא, אנחנו רואים גם את מי שתהיו בעוד כמה שנים. בלעדי בלאומי למשכנתאות, שיטת השילובים. משכנתא בשביל מי שאתם היום, ובשביל מי שתהיו בעתיד. תזכרו, משכנתא לא לוקחים, משכנתא מתכננים. חגו כוכבית 3200.